שלום לכולם, אתם צופים בחדשות הבידור והאקטואליה What's New USA, ואני ליד אחת השחקניות המובילות בלוס אנג'לס, סיוון. היי סיוון. היי, שלום, מה נשמע? אז מה, ראית את נטלי פורטמן, איזה חמודה, נתנה פה הופעה? היא אחת האיידולים שלי, היא מדהימה, מהממת. היא מדהימה, היא לקחה את האוסקר בבלק סוואן, right? לקחה את האוסקר בגדול. אני קפצתי לתקרה שהיא לקחה את האוסקר, והיא פה איתנו עכשיו, מעניין מה היא תגיד על הבמה. מעניין באמת, מעניין אם היא נואמת, אני מאמינה שהיא מקבלת איזה פרס על... פרס על תפקידה בעולם הסרטים בהוליווד. מה את אומרת על מבחר הסרטים של השנה בפסטיבל מספר 30 של מאיר פניגשטיין? מבחר מאוד מעניין, יש הרבה קומדיות טובות, יש דרמות, יש דוקומנטרים, יש סרטים טובים השנה. בקרוב אצלנו, גם סיוון עובדת על סרט, וגם שרון עובדת על סרט. נכון מאוד. ובקרוב אצלנו, גם אנחנו נהיה פה ואותנו יראיינו, אבל הפעם אנחנו מתראיינות כזה. כן, אנחנו... רחלות על הסרטים האחרים. אנחנו יכולות לרחל כמה שאנחנו רוצות, אנחנו. זמן חופשי, זמן חופשי, קדימה. אוקיי, אז ככה, להקה האחרונה בלבנון. סרט קומדיה, מפולפל, ממולח. סרט עם המון בכי ושמחה והומור, שחקנים מאוד מוכשרים, וזה נראה כאילו אני משחקת בסרט, אני לא משחקת בסרט, פשוט שחקנים מוכשרים. סנדסטורם, שמעתי עליו רבות. איזה עוד סרטים יש? יש שבוע ויום, שבוע ויום גם שמעתי שהוא סרט מצוין, אני הולכת לראות אותו השבוע ויום. בואו נזמין אותם, תבואו לראות. זה יהיה במספר תיאטראות בעיר ובוואלי, ברחבי הוליווד ולוס אנג'לס. ברחבי הוליווד ולוס אנג'לס, זה נכון, בבברלי הילס, בהוליווד, באנסינו. Israeli Film Festival. מזמינים אתכם. Yeah. It's going to be great. Yeah, it is. A little bit of English because we're in LA after all. Yeah. So okay. We have to invite, Did I ever tell you that I love you? I don't think you did. Tell them every time you get a text message from me, how do I sign? Sign with a love kiss. Peace. תודה רבה לכולם, אתם צופים חדשות הבידור האקטואליה What's New USA, וזאת הייתה סיוון אהובתי.